הנה מחזה שלא רואים כל יום. ילדה ישראלית וילדה פלסטינית משחקות יחד על הדשא בפארק בירושלים. אמהות וילדים, ישראליות ופלסטיניות, נפגשות כדי להגשים אוטופיה ליום אחד. פעילות של נשים וילדים לא אף פעם לא הייתי, זה משהו ראשוני, ויש בזה בהחלט משהו מחבר ונעים וכיוון קצת פחות כוחני. הם לאנו בחבו السلام ولانكم بتحبوا السلام وبتحبونا نطلع مع بعض. احنا مع السلام وراح نعمل كمان شغلات كتير سياسيه ضد اسرائيل. היכרות הדרך המסננת של העיתונות נראתה לי כבר לא מספקת מבחינתי. הרגשתי בצורך הזה להגיע לקשר ישיר עם אנשים מהצד השני של הגדר. אבל המציאות רחוקה מאוד ממשחק ילדים. אילנה המרמן מקבוצת לא מצייתות כבר זומנה 3 פעמים לחקירה במשטרה בעקבות המפגשים הלא חוקיים האלו. ואת לא חוששת מישיבה בכלא? אני הולכת בלב שלם עם הדבר הזה. אני לא חושבת, אנחנו לא הגענו למצב שיתלו אותי בכיכר העיר, אבל לשלם על זה בתקופה מסוימת של מאסר, אם יצטרכו, כן? בערב אנו, אם אחדו נשורת, יקון פי חתר, אבל אין שאלה מה בקון פי שורת או לא חתר. הפעם הן קיימו פיקניק בפארק בירושלים. בקיץ הפלסטיניות הגיעו לתל אביב לראות בפעם הראשונה ים. בכל הביקורים, הישראליות מבריחות את הפלסטיניות בניגוד לחוק, שמונע מהן לבקר בישראל. כניסת פלסטינים, תושבי הגדה לארץ, מותנית בתהליך בירוקרטי סבוך שיכול להיגרר חודשים. עבור קבוצת לא מצייתות, עצם בקשת האישור היא שיתוף פעולה עם הכיבוש הישראלי. אחרי שאני עברתי את המחסום, יש הרגשה של חירות מאוד גדולה, חופש. אני יצאתי במודע מתוך רצון לקרוא תיגר על החוק הזה. אני לא נגד כל חוק באשר הוא חוק, אבל אני חושבת שהציות הוא לפעמים מתבקש, אם הם עוברים איזשהו קו שמבחינתי הוא קו מוסרי. עבור הפלסטיניות שיוצאות למפגש, שיתוף הפעולה עם הישראליות מהווה סיכון אישי, שחל גם על ילדיהן. في ناس بيقولوا ان تطبيع يعني ان انا باشتغل معك هذا اشي ان اني انا بدي اياك تضلك هون محتل في المنطقه. في ناس بيقولوا مش مشكله ما تطبيع تطبيع من البلاد ضاعت زمان. هيك بفكروا الناس. الأغلبية ضدنا مش معنا بس شوي مجموعة نساء بس بعد بكون احنا نيجي هون نخش القدس ونشوف كل مناطق فلسطين مبسوطين وفرحانين نرجع على البيت نزعل بنكونش مبسوطين. לפעולה הראשונה הגיעו 17 נשים. היום משתתפות בפעילות כ-70 נשים וילדים. למרות ההצלחה היחסית של המפגש, הישראליות מקבוצת לא מצייתות, מבינות שפעולות סמליות בלבד אינן מחפות על עוולות הכיבוש. עובדה היא שאנחנו חוזרים הביתה לחיים שלנו שהם עדיין מאוד נוחים, והם חוזרים בחזרה לחיות מתחת לכיבוש, ועם הבעלים המובטלים, ועם הילדים שנמצאים בבית הסוהר או בבית המשפט, וזה לא משנה את החיים שלהם בשום דבר. המפגשים האלה יש בהם נוכחות של הצד החזק, העשיר, החופשי, ביחד עם הצד החלש, הכפרי, המנותק. התענו אולי שיש פה סוג של התנשאות של הכובש, של הנכבש, אבל אני לא חושבת שאנחנו מרגישות מתנשאות. בסוף היום הנשים חוזרות למציאות של המחסומים, הצבא והאלימות. כל אחת חוזרת לצד של החומה אליו החוק קבע שהיא שייכת. השינוי האמיתי כנראה מתרחש בתוכן וביניהן, בתקווה משותפת שילדיהן הפלסטינים והישראלים אולי כבר לא יצטרכו להתאמץ לייצר אוטופיה, אולי הם פשוט יחיו בה. כמו שעשו את זה גנדי בהודו, וכמו שעשו הצעירים האמריקאים במלחמת וייטנאם, אם כל החברה הישראלית תגיד אנחנו לא נציית, הכיבוש ייגמר. لازم يكون في اقباليه اكثر من الشعب الاسرائيلي يعني يكونوا زيكم لازم يكون كثير من عندنا ومن عندكم انا طالع بس ابسط اطفالي طالع عشان اولادي يعيشوا عشان اولادي يشوفوا القدس اللي ما عمرهم شافوها بس